they talked about this young kid. And I saw him a couple rounds before I eventually ended up playing him. He was obviously green then, but he had a couple good wins, so I could tell right away that this guy was going to be a player. זה כל הזמן בטניס מכנים אותי פוסיקט, הומו, מתרומם. צוחקים עליי, תמיד צחקו עליי, תמיד אמרו עליי שאני לא רציני, וזה וזה נכון. נכון, זה נכון. נלך עם זה לא עד הסוף, עד האמא של הסוף. ואני מוכן למות על המגרש בסדר. אני רוצה לנצח את מקנרו. אם אני אנצח את מקנרו, אז הוא אומר שעשיתי מה, שאני שחקן, אם לא... זה קשה לי. זה קשה כי צריך הרבה הרבה תעצומות נפש כדי להמשיך בטניס. איך תמיד אהבת, תמיד אבל, כשהייתי אומר לך, אבא, ניצחתי, איך תמיד אהבת לשמוע את זה? יאו, עכשיו... ג'ון מקנרו מחכה לי בניו יורק. ממש מחכה לי, כאילו, אני אומר את זה בצחוק. הוא לא יושב עכשיו בזה תעופה שם על הספסל ואומר, הנה, מחכה לגילי שיבוא. אבל אולי, מי יודע? נו, כל הזמן להתפקח עם אנשים. תגידי, אולי יש לך את המספר של ג'ון מקנרו, אנחנו מתחפשים. של מי? ג'ון מקנרו. לא הבנתי. ג'ון מקנרו. מה להגיד לו? עמוס מנסדוף. מנסדוף? מנס... שלמה? לא, זה לא שלמה, זה עמוס. אה, עמוס, שוב הגעתי לך. לא יודע אם ג'ון מקנרו יסכים. זהו, אתה חושב ש... ג'ון מקנרו עושה פרטים עם אנשים? מה אתה חושב ג'ון מקנרו משעמם לו בחיים? זהו, לא משעמם לו, אתה אומר, אה? בטח שלא, אתה רוצה לך לעשה, אני אגיד, תן לי מיליון וחצי דולר, אני אעשה לך סיום. מיליון וחצי דולר הוא ידרוש בשביל לשחק איתו? מה אתה חושב? עם מה אתה מתעסק? אתה יודע באיזה סכומים אתה מדבר? עם איזה עסקים אנשים אתה מדבר? יש לו 20 אלף הודעות כאלה ביום. יו, אני נראה כמו ב... אתה יודע, עם השיער, כמו שג'ון מקנרו נראה שם בזה, עם הליפה שלו. אתה יודע, זה ג'ון מקנרו רואה משחק איתי. נשבע לך, כשאני... אם הייתי רואה עכשיו את הילד הזה, בוא נה, אמא, זה קטע שאת חייבת לשמור אותו. יכול להיות שהנה אתה פתאום תראה, פתאום תגלה, שהוא פתאום פורץ דרך אל העולם של המקצוענים. בן כמה הוא? הוא בן 46 עכשיו. לא, זה כבר מאוחר מדי. אף פעם לא מאוחר בפולין. זה מאוחר, לא. בשביל להיכנס לסבב מקצועני. בפוליטיקה, באהבה, בטניס, ובמלחמה, הכל אפשרי. אדם כזה הולך, אז מעבר למה שהוא היה, ומעבר למה שהוא עשה, ומעבר לכל מה שהוא נתן או לא נתן. הדמות שהיא מעליך, פתאום איננה. ואתה הולך בעולם, אתה מרגיש אבוד לגמרי. זהו. הייתי נער מאוד מוכשר. ניבאו לי שאני אהיה אחד הטובים בעולם. כתבו עליי כתבות וזה, כל ה...
אני חושב שאם הייתי מגיע, אם הייתי מתאמן פה, יכול להיות שהייתי יותר טוב היום. וואו, וואו, וואו. היו לי יותר בחורות מגביעים. אתה מבין? אני יותר רצתי אחרי בחורות מאשר אחרי הגביעים. תיאוריה אומרת שכדורסל משחקים מכאן, מהראש, כדורגל, מהכף רגל, וטניס, הכל בא מהאגן, בחלק הזה. רואה? המכות יוצאות מכאן, מהביצים, מהאזור הקר, מה שנקרא. עכשיו, חשוב שהאזור הזה יהיה חם. מתי הוא חם? מתי יש את החרמן. מתי את החרמן? שהביצים שלך מלאות. זה הכל. אני אישית לא גומר. כמה זמן זה ככה? שנה וחצי. אלוהים, תעזור לי להשתחרר. הלו. שלמה. כן. זה גיל סחר. תשמע, אני חייב פה תגובה קצרה שלך. יש פה איזה מישהו שרוצה להפגיש אותי עם ג'ון מקנרו. כל בן אדם טוב, אני חושב שהוא, כאילו, זה לא הזוי, בוא נאמר. לא הזוי? לא. מה עשית? כל מה שיש לי בחיים זה בזכות הטניס. חיבר אותי ל... חיבר אותי לחיים. קשה לי. לא, אתה יודע, תמיד הדברים האלה הורגים אותי. אני מקווה שאבא, אם אני אנצח אותו, אני מקווה שיש שם איזה מכשיר מתקדם שיוכל להשמיע לך, שניצחתי אותו. הלו, זה ג'ון מקנרו? זה גיל סחר מהרצליה.